אני יהושע כרמל, ואנחנו מתחילים כאן, אנחנו נמצאים עכשיו פה בגבעת הקרב, מי שלא יודע, הגבעה שבה היה הקרב של מחלקת הלמדי. את המשך המסלול וזה, אנחנו נדבר למעלה, אנחנו נעשה איזושהי עצירה ונדבר מה אנחנו בדיוק נעשה היום. אוקיי. טוב, חברים, את הסיפור שאני הולך לספר לכם עכשיו, לא נשאר אף אחד חי כדי לספר אותו. כל מי שהשתתף בסיפור הזה, כמובן אני מדבר על הצד היהודי, הוא נהרג על הגבעה הזו ונשאר על הגבעה הזאת. הסיפור שלנו מתחיל שנת 1943. קבוצה של מתיישבים עולה להרי חברון ומקימה יישוב שנקרא כפר עציון. בהמשך מצטרפים אליו עוד שלושה יישובים, ביחד הם מקימים את האזור שנקרא גוש עציון. הגוש מתפתח ומתפתח. שנת 1947, הצעת החלוקה של האום, מגיעה איזושהי הצעה לחלק את הארץ בין הערבים ליהודים. מיד אחרי ההצעה פורצת לנו מלחמת העצמאות. גוש עציון במלחמת העצמאות בצרות צרורות. המטרה העיקרית של הגוש במיקום שלו זה לשמור על העיר ירושלים. בעצם גוש עציון הוא המגן הדרומי של העיר ירושלים, הוא יושב על הכביש הראשי בין חברון לירושלים, הוא שומר על הכל בעין ובמודיעין. הערבים מבינים את זה והערבים מנסים לעקור את הגוש מהמקום שלו. מאבק מאוד מאוד קשה ועיקש כדי לעקור את הגוש ולסלק את כל המתיישבים היהודים מגוש עציון. ג' בשבט, קרב מאוד מאוד קשה בגוש עציון, הערבים מתארגנים, מנסים בצורה מאוד מאוד מאורגנת ממש להדוף את כל היישובים. המתיישבים בגוש מבינים את תוכנית הקרב, מצליחים להפתיע את הערבים, הפתעה מאוד גדולה לערבים, הרבה מאוד הרוגים לערבים, אבל הקרב הזה היה מאוד מאוד קשה גם לגוש עציון, הרבה פצועים, הרוגים וחוסר מאוד מאוד גדול בתחמושת, אספקה ואוכל. גוש עציון משווע לעזרה. יום אחרי קרב ג' בשבט, מגיעה החלטה לשלוח אספקה לגוש עציון. לגוש עציון אי אפשר להגיע עם רכבים, חבר'ה, היו כמה שיירות שניסו להגיע, חלקם הצליחו, חלקם לא הצליחו, הכביש סגור. ההחלטה נופלת לשלוח מחלקת לוחמים של 40 לוחמים ברגל. הנקודה הכי קרובה שאפשר להגיע אליה ברגל לגוש עציון זה המושבה ארטוב, מושבה שנמצאת איפה שהיום בערך נוחם. המושב נוחם, בסדר? נוחם מצפון לבית שמש. כן. למושבה ארטוב מגיעים 40 לוחמים מורכבים ממחלקת חיש, מחלקת פלמח. הם מגיעים למושבה ארטוב, מגיע הנשק שלהם, מגיע בנפרד, אוספים את הנשק, מתארגנים. התכנון, תוכנית המסע שלהם היא כזו: לצאת מארטוב בשעה 7 בערב לכיוון עמק האלה, חוצים את עמק האלה ליד המושב אביעזר, איפה שנכנסנו לשטח, שמה התוכנית להיכנס לנחל שנקרא נחל גדור, להקיף את כל המרחב הזה שאנחנו רואים כאן מדרום, הכפר הגדול מאוד שאנחנו רואים פה מדרום, כפר סוריף, לעבור מצפון לסוריף ובין סוריף לכפר ג'אבה, איפה שאתם רואים שתי אנטנות, ממש בין שני הכפרים האלה, זו התוכנית לעבור, לחצות איזושהי שלוחה, ומשם 5 קילומטר טיפוס מאוד מאוד קשה לכיוון מסורות יצחק וגוש עציון. כלומר, הנקודה הבעייתית, הנקודה המסוכנת במסע ובהליכה של המחלקת על המדי, זה קו הכפרים ג'אבה וסוריף. ברגע שהם עוברים את קו הכפרים הזה, אפשר לומר שהמסע כמעט הסתיים והם בטוחים. המחלקה מגיעה לארטוב בשעה 7 בערב, המון המון עיכובים, פריקה, מסדרים, ארוחת ערב, רק בשעה 11 וחצי בלילה הם מוכנים לצאת לדרך. חבר'ה, זה לא מחלקה אורגנית, זה חבר'ה, השביבים האחרונים של המילואימניקים, של המילואימניקים של הפלמ"ח, זה החבר'ה שהכי חכמים, זה החבר'ה שיקפים את המאסטר בהר הצופים ובאוניברסיטה העברית. זה האנשים האלה. אז חבר'ה, האנשים האלה, המחלקה, דני מס, מפקד המחלקה רוצה לצאת, מגיע אליו רפאל בן ארויאם, מפקד מושבה ארטוב, אומר לו, דני בבקשה אל תצאו, אתם איבדתם 4 שעות יקרות מאוד, אל תצאו. דני מס עקשן, אומר, אנחנו נגיע לגוש, אנחנו צריכים להגיע לגוש, הגוש צריך עזרה ואנחנו נגיע אליו הלילה, מקסימום נתגלה בקו הכפרים
נרוץ ונצליח להגיע אל הגוש. במושבה הרטוב מגלים שלשני לוחמים אין נשק. מנסים לארגן, מנסים להשיג, שום דבר, לא מצליחים. שני לוחמים נשארים במושבה. יוצאים 38 לוחמים לדרך. מקיפים ליד המושבה הרטוב, משטרה בריטית מאוד גדולה, צריכים לעשות עיקוף מאוד מאוד גדול כדי להקיף את המשטרה ולהתחמק מהאורות של הזרקורים על הגג. המחלקה מקיפה באזור עינות קלים, איפה שנמצאים עינות קלים היום, בחלק הדרומי של בית שמש, אחד החבר'ה, ישראל גפני, נוקע את הרגל שלו. ההליכה היא כמובן מאוד מהירה בחושך, הוא נוקע את הרגל שלו, ממשיכים עוד טיפה, הוא רואה שהוא פשוט לא מצליח להמשיך. דני מס... דני מס מחליט שישראל גפני לא יכול להמשיך את המסע, הוא שולח אותו חזרה להרטוב ביחד עם עוד שני מלווים. שתבינו את האבסורד, ברגע הזה שהמחלקה, שמחלקת 35 לוחמים נפרדים, ממשיכים לגוש עציון, ושלושה לוחמים חוזרים להרטוב, הדאגה הראשית היא לשלושת הלוחמים האלה, האם הם יצליחו להגיע למושבה הרטוב. כי לכולם היה ברור ש35 הלוחמים פורצים היום הלילה לגוש עציון. שלושת הלוחמים האלה יושבים מאחורי איזשהו שיח ומתחבים, מחכים שהמחלקה תיעלם להם, וברגע שהמחלקה נעלמת, הם קמים, הולכים בקו ישר וחוזרים למושבה הרטוב. מרגע זה ואילך, חבר'ה, אין לנו מושג מה התרחש עם מחלקת הלמידי. אף אחד לא נשאר חי כדי לספר. כל מה שאני מספר עכשיו, מרגע זה ואילך, זה כבר עדויות ומחקרים. המחלקה ממשיכה במסלול המתוכנן שלה, חוצה את עמק האלה. כנראה שבדרך יש עוד איזשהו עיכוב, אחרת לא ברור למה רק בשעה 6 בבוקר מתחילה לעלות השמש. רק בשעה 6 בבוקר המחלקה מגיעה איפשהו מדרום לאנטנה בוואדי. המון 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 כפריים, 6 בבוקר יוצאים לשדות, מתחילים לאסוף עצים, יוצאים עם הצון. כנראה שהסיירים שמובילים את המחלקה מתגלים על ידי שתי נשים שיוצאות לקושש עצים. שתי הנשים האלה, כמו שהן יודעות לעשות הכי טוב, מיד רצות אל הכפר סוריף ומזעיקות עזרה. בכפר סוריף יושב מחנה אימונים של הכנופיות והליגיון. שם הם מגיעים למפקד, המפקד מיד מפעיל נועל ערבי ידוע, נקרא פאזה, בכל הכפרים, מזעיקים את כל הכפרים. הדמיון הערבי מפליג ומפליג, מבחינתם היהודים באים לכבוש את כל האזור. המחלקה כנראה בשלב זה היא קולטת שהיא מתגלה, היא מתחילה לשבור צפונה לכיווננו. מתחילה לשבור צפונה. התוכנית המקורית בעצם זה לרוץ מזרחה. אתם יכולים לראות שם על המדרונות, אתם יכולים לראות איזשהו יישוב מרוח על המדרונות, זה יישוב בת עין. זה בערך מטרת המחלקה, בסדר, לשם הם רוצים להגיע. המחלקה כנראה מבינה שהדרך שלה לגוש עציון כבר חסומה. כנראה גם הערבים יודעים ומבינים טוב מאוד לאן הם מנסים להגיע. הם מתחילים לשבור פה צפונה, הם עולים לאזור האנטנה, כמעט חפורים. שם מתחילות יריות, המחלקה כנראה, או כדי להסתתר פה באזור של הסנסן, או כדי למשוך לאזור שהוא פחות מיושב בכפריים ערביים, מושכת לכיוון הזה, חוצה את נחל הציונה, נחל שנמצא פה מתחתנו, ומתחילה לטפס את הגבעה הזאת שאנחנו נמצאים אליה, גבעה 573. מבחינתם, כל הכוח הערבי נמצא מדרום אליהם, ואולי שם, ואולי קצת שם. מה שהם לא יודעים, זה שכפריים ערבים מוצקים גם מאזור בית לחם, והם סוגרים עליהם גם מצפון. מגיעים כפריים ערבים ומגיעים מאזור הסנסן, אנחנו נגיע לשם בהמשך, והם סוגרים עליהם בצפון. המחלקה מתבצרת פה על הגבעה, ובשלב מסוים היא באמת קולטת שהיא מוקפת מכל הכיוונים. כמו שהם מודיעים, פשוט כמו שהם מודיעים. יש שריקות, רצים מכפר לכפר, גם טלפונים. חבר'ה, מתחיל קרב מאוד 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 קשה. שתבינו, יושבים פה על הגבעה 35 לוחמים, אמנם עם כמויות תחמושת מאוד מאוד גדולות. כמויות תחמושת מאוד מאוד גדולות יחסית למה שהיה נהוג באותה תקופה. אל תשכחו שהם היו צריכים להביא אספקה לגוש עציון, והאספקה הזאת נמצאת עליהם. המחלקה הזאת נלחמת נגד יותר מ-2,000 כפריים. 2,000 כפריים שמוזקים מכל האזור ומקיפים אותם מכל הכיוונים. אין להם לאן לברוח, והם מבינים את זה. הם מבינים שאין להם לאן לברוח, והם כנראה גם מבינים שהקרב הזה
בערך בשעה 5 הלוחם האחרון שנשאר מהמחלקה עוד מספיק לזרוק איפשהו בראש הגבעה, מספיק לזרוק עוד את הרימון האחרון שלו, פוצע כמה ערבים, הערבים מתקרבים אליו ומרים אבן, זה הדבר האחרון שהיה לו ביד, זורק, ופה נגמר הסיפור של מחלקת הלמדי, הלוחם הזה נהרג, וכאן נגמר סיפור הקרב. לילה אחרי, מושבה ארטוב, אחד החבר'ה במושבה ארטוב מגיע לאחד החברים שנשאר מהמחלקה, בא אליו ומעיר אותו, מנענע אותו מהמיטה באמצע הלילה, ושואל אותו, תגיד לי, אתה ראית את המחלקה יוצאת מארטוב? והוא אומר לו, ברור שראיתי את המחלקה, אני ליביתי אותה מחוץ לגדר. הוא אומר לו, שתדע לך, המחלקה לא הגיעה לגוש עציון, ובתחילים של גוש עציון אף אחד לא הגיע אליה. מתחילים חיפושים אדירים בכל האזור, מגוש עציון יוצאות משלחות למטה, מארטוב יוצא כוח מאוד מאוד גדול לסרוק את כל האזור. מטוסים, מעט המטוסים שיש אז ביישוב היהודי, סורקים את האזור, לא רואים כלום. רואים קצת ריכוזים של רכבים, קצת ערבים בכפרים, לא מצליחים להבין פה שום דבר. אנחנו קופצים, העיר חברון, מפקד המשטרה הבריטית בעיר חברון, איימיש דוגן, מתחיל לשמוע רחש בעיר חברון, מתחיל לשמוע כל מיני דיבורים על המון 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 ערבים שמפונים למרפאות ובתי חולים באזור חברון, הוא מתחיל לתחקר ובודק את העניין וכולם מספרים את אותו סיפור, קרב מאוד מאוד קשה נגד יהודים בערי חברון. זה הסיפור שמצליח איימיש דוגן לחלץ, ויותר מזה אף אחד לא מוכן לספר לו. הוא מצליח להבין פחות או יותר את האזור, הוא יוצא יום אחרי זה בשבת, חבר'ה הקרב מתרחש יום שישי, ביום שישי מתרחש הקרב. איימיש מגיע לפה לאזור בשבת, מתחיל פה לתחקר, מגיע, אף אחד לא רוצה לגלות לו כלום, כל הסיפור הזה זה בסוג של סוד גדול, איכשהו מצליח לתפוס את זה מישהו, המישהו הזה הולך איתו פה לאזור, הם מגיעים פה למטה לנחל עציונה, ובנחל עציונה, מנחל עציונה, ובגרונות הגבעה, עד ראש הגבעה, הם מתחילים לגלות את גביעות המחלקה. איימיש דוגן סופר 35 גביעות, מתחתית הנחל הם היו מפוזרות, עד כל המדרון, עד ראש הגבעה. בגבעה הם היו מסודרים, עדות של איימיש דוגן היה בן אדם מאוד מאוד אמין, עשו איתו אחר כך רעיונות, הוא מספר שבגבעה, המחלקה, כל מי שהיה בראש הגבעה, היה ערוך במעגל הגנתי, במרכז הגבעה גילו כמה גביעות של לוחמים חבושות ותחבושות. כלומר, התנהל פה קרב, ואנשים שנפצעו כונסו לנקודה של כינוס פצועים ונחדשו. בסדר, במהלך קרב. סיפור מעניין שאני רק אזכיר. איימיש, קצין המשטרה הזה, מגלה ליד חלק מהגביעות, הוא מגלה פתקים כתובים בעברית. הוא אוסף את כל הפתקים האלה, והוא מרכז אותם והוא מוסר אותם לאיזשהו קצין, הפתקים האלה נעלמים. יש סברות שאומרות, פתקים שכתבו הלוחמים רגע לפני הסוף, אנחנו לא נדע כנראה לעולם, כי אף אחד לא מוצא את הפתקים האלה. איימיש דוגן מגיע לכאן, הוא מצליח לשכנע את הכפריים, לרכז את הגופות, להוריד אותם למטה, הכפריים בעזרת איזשהו תשלום, מרכזים את הגופות למטה לאזור הכפר ג'אבה. יום אחרי זה, מגיע איזשהו פטרול של שני בריטים, מגיעים לכפר סורית, בטעות נכנסים לכפר, הערבים בבעלה גמורה פה באזור. הם מבחינתם שוב היהודים באים, כל הבעלה הזה מגיע גם לחבר'ה, גם לערבים שמתעסקים פה בפינוי הגופות, הערבים בזעם הגדול שלהם מתחילים להתעלל בגופות של הלוחמים. מה שאני מספר עכשיו זה בעקבות מחקרים מאוד ארוכים ומוצפים שנערכו, כנראה, אני לא רוצה לו פה להפריח, כנראה לא הייתה התעללות בגופות לאחר הקרב, היה פה קרב, נהרגו פה כל לוחמי הלמדי, הסתיים הקרב, אלפי כפריים וליגיונרים עוזבים את האזור והולכים.